Bak yana gel Hamut. etme. Ezim vayz, makabe khashim nifsidim khade khizim khade. Şeket şeket o sende. The ghosting. Echad betoch hashani shtey metim. Yo! Haha! אין מקום, טוב, תקשיבו. יפה. מוזיקה, אפשר להגיד לך משהו? לא. יש לך קול מחממן, את יודעת? יורו, מה אתה רואה פה? מה זה? מה זה המרד הזה? What the fuck? What the fuck? מה יש לך?